בוקר טוב לכם ממשכן הכנסת בירושלים, ציוצי בוקר, והיום המהדורה מטבע הדברים תוקדש לנעשה בצפון, או לפחות למה שהיה אתמול עם הכוננות שמתרחשת ממש עכשיו בצפון מאז הלילה. נעסוק גם בעיתונים וגם בכמה מן הציוצים, אבל גם התוכנית הזאת וגם זו שתבוא אחרי הבוקר טוב כנסת, הכל בסימן הסיכול הגדול של הפיגוע האיראני שתוכנן להתבצע אתמול בלילה, וצהל סיכל אותו באמצעות תקיפה מדוקדקת ומדויקת של כוח קודס האיראני. נזכיר, התקיפה בוצעה לפחות על פי מקורות סורים, אם כי צהל אישר את הפרטים בכללותם, אז הסורים טוענים שבשעה 11:20 בוצעה תקיפה באזור העיירה אקרבה, שמרוחקת 20 דקות בכביש שמוליך בין דמשק לבין נמל התעופה המרכזי הבינלאומי של העיר. שם, באותה העיירה, צהל ביצע את התקיפה, והתוצאה סוכל פיגוע של רחפני נפץ שיועדו לשיגור לצפון הארץ, והוא עימות ישיר שני בטווח של, הייתי אומר, שנה ושלושה חודשים בין ישראל לאיראן, אבל אולי זה גם העימות הגדול שבהם. כמו כן, כלי תקשורת בלבנון מדווחים על לא רחפנים אלא יותר מלאטים של צהל שיורטו או לפחות התרסקו בדרום ביירות. דרום ביירות זהו לא החלק היפה של העיר, זהו החלק של חיזבאללה, זה אזור הדחיה ודברים מן הסוג הזה. בכל אופן, אנחנו נרחיב, ונרחיב כבר עכשיו, עוד לפני העיתונים, איתך אלוף משנה קובי מרום, לשעבר מפקד עוצבת חירם. שלום. שלום עידן, בוקר טוב. בוקר מצוין, עד כמה שניתן לומר. קודם כל, מה קורה אצלכם שם על פסגת החרמון? קודם כל, רגוע הבוקר. וגם אחרי הלילה המאוד דרמטי, אני חושב שמה שראינו אתמול בלילה זה פעולת סיכול יוצאת מן הכלל של צהל וחיל האוויר. בהחלט פיגוע מורכב וקשה, תאר לך שאתר חרמון או אתר אחד מאתרי המים, הבניאס או החצבניאס שמקבלים אלפי אנשים כל יום, היו נתקפים על ידי רחפני נפץ, זה יכול להיות פיגוע מאוד קשה. יש פה בהחלט תוצאה של מודיעין יוצא מן הכלל של צהל. אני מניח שסולימני ואנשיו היום מחשבים מסלול מחדש ומנסים להבין איך צהל יודע על כל מה שהם מתכננים. אבל נדמה לי שמה שראינו בחודשים האחרונים כשמסתכלים על ההתבססות האיראנית בסוריה, זה ניסיון של האיראנים להעתיק את מרכז הכובד מדמשק והאזור הצפוני למרחב המזרחי של טיפור וגם לעיראק. ומה שהניסיון פיגוע הקשה הוא בעצם להרחתי ניסיון תגובה לתקיפות שמיוחסות שם לישראל על מצבורי הטילים ועל מחסני הטילים במרחב של עיראק. אני מניח שהאיראנים גם עם הרבה מאוד מוטיבציה מההסלמה שלהם במפרט ומהיעדר תגובה אמריקאית לתקיפות שלהם בכל רחבי המפרט. שמע, אבל... כן, אני רוצה ככה לחדד את שיחתנו. יש משהו מאוד פתטי ביומרנות האיראנית לבוא, להשתלט על שטח, לעשות את זה באמצעים שאולי הם לא חובבניים פר אקסלנס, אבל הם בטח לא כמו האמצעים שיש לישראל על מנת למנוע את זה, להיכשל בכך שוב ושוב. נכון שהחיים הללו הם לא גן עדן עבור תושבי הצפון ולא עבור מדינת ישראל בכלל, אבל עדיין, מה גורם לניסיון? זה באמת ניסיון מאוד פתטי ללכת, ואני מבין שאסד בשיחות עם פוטין אומר שהוא כבר לא מרוצה מהעניין הזה. ללא ספק, אבל תראה, המהלך האיראני הוא הרבה יותר עמוק ואסטרטגי. ההשקעה של האיראנים בלבנון ובעיקר בסוריה בשנים האחרונות במלחמת האזרחים היא השקעה עצומה בכסף ובאמצעים ובהרבה מאוד הרוגים. זה אזור אסטרטגי מבחינתם, האיראנים הם אויב קשה, נחוש, שלא מוותר, ואני לא רואה אותם מוותרים על העניין הזה. מצד שני, יש פה נחישות ישראלית למנוע את ההתבססות בכל רחבי המזרח התיכון, ולכן המאבק הזה לא הולך להסתיים מחר בבוקר. אבל האיראנים לא יוותרו, כי המרחב הזה של סוריה ולבנון הוא קריטי בראייה האסטרטגית שלהם, והם ממשיכים לנסות שוב ושוב בצורה מתוחכמת כזו או אחרת. וכאן היה רצון להרתיע את ישראל ולהעביר לישראל עד כאן לאחר התקיפות האחרונות בעיראק ולא רק. ולכן המאבק הזה שנפרס בכל רחבי המזרח התיכון נמשך, יימשך. גם בבוקר הזה ישראל חייבת להמשיך להיות נחושה, כי המהלכים האיראנים הללו של פרויקט הדיוק והספקת הטילים הם איום הדרמטי ביותר לישראל, ולכן ישראל לא בכדי נחושה ומעיזה מילה אחת על המרחב הלבנוני,
צריך לומר, מן הצד השני, התעוזה והיומניות של ישראל לתקוף שוב ושוב בסוריה ובאזורים אחרים, היא מציאות אחרת שמדברים על הזירה הלבנונית. כאן מתקיים מאזן הרתעה הדדי, ישראל לא תוקפת, היא טסה מעל שמי לבנון, אבל היא לא תוקפת, בגלל הסיכון הנשק האדיר של החיזבאללה. זו סוגיה בוערת, אולי הכי בוערת, שעומדת על השולחן מבחינת הביטחון הישראלי. ולכן אני לא יודע על המלטים ומה הם עשו שם, אולי בטיסת דיון, אני לא רואה כרגע מהלך ישראלי לתקוף איזשהו מאחז איראני במרחב הלבנוני. אבל מה שצריך לומר בבוקר הזה, הסיכול הזה הוא תוצאה יוצאת מן הכלל, אני לא מעריך שתהיה תגובה מיידית, אני מעריך שהאיראנים יחשבו מסלול מחדש ויתכננו פעולת נקם אולי באזור אחר, בהפתעה אחרת, זה עוד יקרה, אבל אני מניח שהצפון יכול להיות בשגרה בימים הקרובים. תגיד, אני רוצה ללכת איתך, לנצל ככה את הדקות הללו של השקט, ולנסות, כי אנחנו יודעים והבנו שאסד לא מרוצה מהעניין הזה, אנחנו גם יודעים שהייתה שיחה בין ראש הממשלה לבין פוטין ביום שישי, ממש עם כניסת השבת, כנראה כי צהל ידע בסך הכל על האפשרות שיהיה פיגוע, צהל יושב על האירוע הזה, וזה ממידע רשמי ששוחרר, לא מידע שאני בודה עכשיו, יושב על האירוע הזה כבר מיום חמישי. עכשיו, אז אחרי שפתרנו את העניין הזה של סוריה, אני כן רוצה ללכת לך ללבנון. שמע, לבנון וארגונים שונים בתוך לבנון עושים מאמצים לשווק את המדינה הזאת. אנחנו רואים את זה ביוטיוב עם הזמנת בלוגרים של אוכל, והמדינה נראית נפלא, לא רק בעירות, גם כפרים אפילו בדרום לבנון. ואני תוהה לעצמי, מי עומד שם, אם יש בכלל אפשרות כזאת, עם חרב על הצוואר של חיזבאללה, או שברגע שחיזבאללה יחליט שהוא מתפרע, אז כל המאמצים של לבנון הרשמית לעשות דברים פשוט יעלו בתוהו, כי בסוף חיזבאללה שולט. איך אתה, האם אתה יכול להסביר לי את יחסי הכוחות? כן, תראה, הפרסומים על לבנון תיירותית הם יפים, נחמדים, יש שם חוקים יפים, חלקם גם ביקרתי, אבל כשמסתכלים רגע ברמה האסטרטגית, החיזבאללה שולט בלבנון ללא מצרים, הוא מחזיק את הרוב בפרלמנט, הוא שחקן מרכזי בממשלה, ולכן יש פה ממשלה שארגון טרור השתלט עליה. לצערי, המערב כבר איבד את המשחק הזה, ויש לנו מציאות קשה שבו האיראנים והחיזבאללה הם בעצם מובילים את המדינה הזאת. ולכן, יש אינטרס, לבנון חווה סוג של משבר כלכלי, יש לה אינטרס גדול מאוד לפתח את המים הכלכליים בגלל המציאות הכלכלית הלא פשוטה, אבל עדיין, אתרים רבים יכולים לשווק אותה כפנינה של חופים יפים, אבל המציאות היא שארגון טרור שולט בה, וזו הדואליות שלבנון כרגע שרויה בה, ומבחינת ישראל זה האיום המרכזי. הם יכולים לשווק אתרי תיירות יפים, חופי ג'וניה ובהירות, אבל בעצם מאחורי ההשוואה הזו, עידן, מסתתר האיום המשפטר כלפי אזרחי ישראל. מדהים. זו המכה של לבנון, אגב, בלי ההיסטוריה גם. יגיע הרגע שנצטרך גם להתמודד איתו, כי זו הסוגיה הבוערת ביותר. תודה, אלוף משנה מילואים קובי מרום, תודה רבה. טוב, העיתונים לא כל כך מעודכנים, חלק כן, אבל בואו בכל זאת נראה מה נצליח להוציא. אז במעריב, לקראת חצות, ישראל סיכלה מתקפת רחפנים מסוריה עם הפנייה לאונליין שלהם, והידיעה שהייתה המרכזית עוד לפני התקיפה הישראלית והסיכול, לפחות ארבעה עצורים במצוד אחר מבצע הפיגוע בדולב, מאז הפיגוע שבו נרצחה רינה שנרב, זכרה לברכה, במעיין דני. כוחות הביטחון הופכים כל אבן בכפרים הסמוכים לרמאללה, הלוחמים עוברים מבית לבית ומחרימים גם מצלמות אבטחה ומבצעים מעצרים. ברשות הפלסטינים חוששים שהפיגוע מעיד על התחזקות של ארגוני הטרור שם. מרב מיכאלי אומרת, אם פרץ יחבור לנתניהו אני אשאר בחוץ. וגם מצחצחים חרבות, טראמפ ומקבילו הסיני שי מחריפים את מלחמת הסחר. ואייל גולן התחתן שוב, הציע לדניאל גרינברג להינשא לו, יש אנשים שמפחדים לעשות את הצעד הזה פעם אחת בחיים. אייל גולן כבר עשה את זה אין ספור. ישראל היום, מצוד נרחב אחר המחבלים, פיגוע חריג שתוכנן מראש. כך הכותרת הראשית, וגם לא יכולים לדמיין עולם בלי רינה, עם שלל מאמרים על הטרור מיהודה ושומרון. וגם סקר ישראל היום, רק 61% מבעלי זכות הבחירה בטוחים שיגיעו להצביע. ופתיחה סוערת בליגת העל, מכבי חיפה ניצחה, עוד מעט נגיע לזה, 4-3, הערב חונכים את בלומפילד המחודש. טוב, עכשיו זה, ידיעות אחרונות.
התקיפה שסיכלה פיגוע רחפני נפץ איראנים. אגב, שמתם לב שבישראל היום זה לא הצליח להיכנס, מעניין משעת הסגירה שם. בכל אופן, אז בידיעות מעדכנים על כך, התקיפה שסיכלה את פיגוע הרחפנים, וגם דיוקנה של רינה המנוחה, מצוד אחרי המחבלים שרצחו את רינה שנרב, רק בת 17, והנה האושר שהיה שבוע לפני כן. ובעיתון הארץ, הכותרת הראשית, נערה בת 17 נרצחה בפיצוץ מטען חבלה ליד רמאללה, אחיה ואביה נפצעו. ארצות הברית מעשה בתקיפות בעיראק, ומכוונת אצבע מאשימה לעבר ישראל, עמוס הראל מדווח על כך, ואני לא רואה שגם בארץ יש את העניין הזה של הרחפנים. בואו נעבור לספורט, בכל זאת ליגת העל בכדורגל נפתחת, בין אם אתם אוהבים את הכדורגל הישראלי או לא, זה שלנו, ואתמול הייתה סיבה להתאהב, שימו לב, מכבי חיפה עם פיגור של 0-2 ו-2-3, מנצחת בסוף 4-3 את רעננה עם קצב מסחרר. אתמול, הערב, בלומפילד החדש, המשופץ, המחודש, נפתח ונחנך. והנה משהו על אתמול בכדורגל הישראלי, אתמול בתמונות שבעת השערים בין מכבי חיפה לבין רעננה. עוד אתמול, מכבי תל אביב עם 2-0 מאוד לא מרשים שלה על העולה החדשה נס ציונה, ו-1-1 לחדרה בבית בנתניה מול אשדוד. כן, מול אשדוד. אז הערב גם חנוכת בלומפילד, וגם בטדי, המשחק המרכזי של המחזור, הפועל באר שבע מול ביתר ירושלים. ביתר ניצחה 3-1, באר שבע בקביעת טוטו בשבוע שעבר. באר שבע ספוגת תבוסות גם לביתר וגם לפיינורד ברוטרדם בליגה האירופית. קריקטורות עכשיו, במעריב, שימו לב לעניין הזה, איימן עודה מדבר עם הרביעייה, רביעיית הקוקפיט שכחול לבן. שימו לב, משהו גזעני פה מעט, ובכל זאת אולי מנסה לשקף משהו. איימן עודה, אלה הדרישות שלנו להצטרפות הקואליציה, מנגד בני גנץ אומר, ואנחנו חשבנו שבאת לקחת הזמנה. זה אפרופו הצילומים בכל מיני מסעדות אוריינטליות. בישראל היום, גם זה עוסק בכחול לבן, נראה קצת אוף טופיק, נכון? לאור האירועים שהתרחשו בסוף השבוע. אבל הנה, אין כמו טיפוס צוקים לגיבוש רוח הצוות, והנה אלה שמנסים לחתוך ללפיד את הכבל או את החבל. טוב, בידיעות אחרונות, גם כאן, זה אמיר פרץ, מי זה? כן, מנסה ליונת שלום, כאילו מנסה לצג את השמאל, או שזה איימן עודה. כן, איימן עודה, משגר יונת שלום. כן, זה קשה לפעמים לזהות קריקטורות על הבוקר. בכל אופן, איימן עודה מנסה יונת שלום, וכאן כאילו מחרחרי מלחמה. מי זה? מה זה? זה אהוד ברק מחופש לאישה? אולי. הוא פה אביב נורי. מה קורה בארץ? בשדרות רצים למקלטים, לממדים, בתל אביב רצים מתוך חדר בריחה. משהו על המציאויות השונות. אגב, בראייה היסטורית, תל אביב ומרכז הארץ, כל המלחמות, או לפחות ברובן, אם תאזינו למשדרים ולעיתונים מפעם, תמיד הייתה, לא יודע אם מנותקת, אבל רחוקה, גם מנטלית, ככה זה כנראה. טוב, בואו נראה קצת כמה ציוצים הבוקר. אז אני לא מתחייב שדווקא הכנסת היא זו שמצייצת, אבל בכל מקרה כמה דברים שמעניינים. רונן מנליס דובר צה"ל, אתמול באה הודעה רשמית, סיכלנו ניסיון פיגוע של כוח קודס האיראני בשטח סוריה, מטוסי קרב של חיל האוויר תקפו מספר יעדים בכפר אקרבה, כוונת החוליה הייתה לבצע שיגור של מספר רחפנים תוקפים בצפון שטח ישראל. ישראל לוקחת אחריות ומיד, ויש גם היגיון בנטילת האחריות הזאת כדי להראות לעולם, זה מה שהם תכנו, ואת זה אנחנו לוקחים על עצמנו כאחריות, וזה בניגוד לאי-נטילת אחריות, לפחות לא במיידי, על הפצצות של מחסני נשק ודברים מן הסוג הזה, כיוון שאנחנו מבינים שכשיש פיגוע קונקרטי, אז אליו אולי העולם יגיב יותר טוב, אם בכלל, אבל זה חלק מהעניין, להראות מה איראן עושה. זה עוד אחד של רונן מנליס, קאסם סולימני וכוח קודס הובילו את ניסיון הפיגוע. אנחנו רואים בחומרה את הפעילות של כוח קודס ואת העובדה שהמשטר הסורי מאפשר לאיראנים
לפעול משטח סוריה באופן חופשי. כך רונן מנליס, אז אני מזכיר לכם שנשיא סוריה אסד אמר לנשיא רוסיה, כלומר נשיא סוריה, אמר נשיא רוסיה פוטין, שהוא כבר לא משתגע על ההתבססות האיראנית הזאת, דווקא כשהוא רואה שהוא מצליח איכשהו לתפעל שם את מלחמת האזרחים, הוא כבר לא ממש צריך את ההתבססות הזאת אצלו בבית. הנה ראש הממשלה בנימין נתניהו, שגם הזדרז אתמול, הוא בלילה מניח את התגובה שלו על סדר היום, במאמץ מבצעי גדול, סיכלנו תקיפה נגד ישראל של כוח קוץ האיראני, ואז הוא אומר, אני חוזר ואומר, לאיראן אין חסינות בשום מקום, כוחותינו פועלים בכל גזרה נגד התוקפנות האיראנית, הקם להורגך, השכם להורגו, ובאמת, בדבר הזה, הפעולה הישראלית ראויה להרבה יותר משבח. אבל, הנה קצת before and after, מכירים את זה בדיאטות, לפני ואחרי? הנה בצלאל סמוטריץ', בציוץ מיום שישי, דומני שזה הגיע לאחר הפיגוע שבו נרצחה רינה שנרב, ונפצעו אביה ואחיה. זה מה שכותב בצלאל סמוטריץ', שר התחבורה. מדינת ישראל חייבת שר ביטחון במשרה מלאה. הוא שוב מאתגר את נתניהו, למרות שהוא הוזהר. אז הוא מנסה ללכת על הקו העדין של ביקורת עניינית. כזה שלא יעסוק רק באיומי המקרו האיראנים. מקרו, כן? איראן זה משהו אמורפי. במקביל לתפקידו כראש ממשלה. והוא אומר שתפקידו כראש ממשלה נתניהו עושה טוב. ואז, אלא גם הביטחון היומיומי של אזרחי ישראל, נצטרך לדרוש את זה אחרי הבחירות. כך סמוטריץ', תראו עד כמה הוא מנותק. אני מזכיר לכם, ושימו לב, זו נקודה מאוד מעניינת, בדרך כלל אתם לא רואים אותי כל כך נלהב או סס, כי יש פה סיפור מעניין. ישראל ידעה על הפיגוע הזה מיום חמישי, הצליחה בשיבושים שונים לדחות אותו טיפה. סמוטריץ', אם הוא חבר קבינט, יכול להיות שהוא זכה לדרוש לדעת את זה. אבל הוא כנראה לא ידע את זה, הוא לא הבין את מה שהוא יודע, אם הוא בכלל יודע. ואז הבוקר הוא נשמע אחרת. וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. מחזק את ידי צהל ומערכת הביטחון, שמשתמשת גם הלילה בחיל הזה, כדי להגן על מדינת ישראל ולסכל ניסיונות לפגע בה. אנו מנהלים מערכה בשלוש חזיתות, ובשלושתן, בעזרת השם ננצח. תראו, אחד הדברים, פוליטיקאים לאורך השנים תמצאו אותם מדברים שטויות. זה קורה כשצריך לדבר הרבה ולהבטיח. זה קורה. כלומר, כל בן אדם מדבר שטויות, אבל כשפוליטיקאי צריך לדבר הרבה זמן, ברצף, אז אולי זה יוצא לו יותר. העניין הוא שאם הינתן עלינו הרשתות החברתיות, אנשים פחות מדקדקים, ישר שולפים, לא תמיד חושבים. והנה סמוטריץ' בעוד, אני לא יודע אם התבזות, אבל משהו די מעורר רחמים. טוב, אמיר בוחבוט, דוקטור אמיר בוחבוט, ידידנו. הכתב הצבאי של וואלה ניוז, שימו לב מה הוא מצייץ, כדי להבין את גודל האיום האיראני. דמיינו סיריה בשתי מאיראן, דרך עיראק לסוריה, סוג של דרך המשי, כן? אתם זוכרים, הדרך הזאת מסין אל המערב, אז רק כזה, לא מסין, אלא מאיראן, עם מלא נשק, דרך עיראק לסוריה ומשם לרמת הגולן הסורית וללבנון. באמצעותו האיראנים יוכלו להביא מערכות נשק הרבה יותר גדולות, והרבה יותר מאיימות וקטלניות מאשר נחיל רחפנים שנושאים עליו ראשי קרב מוגבלים מאוד. אז זה באמת העניין, ובהקשר הזה אנחנו צריכים לומר שמערכת הביטחון והממשלה עושים עבודה מצוין. זה אגב, קראנו את סמוטריץ' קודם, וזה גם בא משמאל על כך שנתניהו מתעסק בדברים אמורפיים. אז אני לא יודע לגבי הגרעין האיראני, והנאום הוא בקונגרס, וההסכם, זה בינתיים לא עובד. אבל המאבק הזה סביב הגבול עובד, גם עובד, ולא רק סביב הגבול. המאבק של העברת חומרי הנפץ הללו, לא האיום הגרעיני, אלא האיום האיראני הזה, המלחמה בו, עובדת כמו שצריך. אבי בניהו, בעבר דובר צה"ל, כותב, אל תחכו לתגובה איראנית בקרוב בגולן, האיראנים ילקקו את הפצעים, יתחקרו את החדירה המודיעינית, ויתכננו תגובה נגד יעד ישראלי באוויר או בים. ישראל מצויה במערכה צבאית כפולה מול איראן, חשאית נגד היכולת הגרעינית, וגלויה מול משפחות המשפחות. כן, וגם משפחות המהפכה. משמרות המהפכה האיראנים בסוריה ובלבנון, שזה די מה שניתחתי לכם קודם. אגב, בניהו סבור שזה יכול להגיע או חלילה בטיסה של אל על כלשהי, או בטיסות של חברות זרות, או בנתיבי ים כלשהם. אבל אלה סכנות שאנחנו יודעים על קיומם כבר שנים, בשמחתנו הרבה, במשך הרבה מאוד שנים, לא הרע פיגוע במטוס לפשטוק.
אבל הבנתם את הכוונה. אוקיי, אז זה אבי בנייהו. יהודה גליק, חבר הכנסת לשעבר, לא מצליח להבין משר הביטחון שאישר פעולת סיכול מול האיראנים הלילה. הרי בכל מקום אני קורא שנתניהו לא אכפת מהמדינה. מה שמעניין אותו זה רק עצמו. נחכה למצוא הבוקר פרשנויות שהוא אישר את זה כחלק מערכת הבחירות של הליכוד. בשורה התחתונה יש לישראל ראש ממשלה ושר ביטחון מלא מלא מחל חזק. טוב, אפשר להתווכח על זה. אבל בסדר. אולי בבוקר הזה אנחנו דווקא נצניע ונצדיע. בסדר? נראה לי שעדיף. יש מספיק זמן כדי למתוח ביקורת. אוקיי, מה שיקרה עכשיו זה כזה דבר. אנחנו נראה כותרות, ומן העבר השני שלהן, אנחנו נחזור עם בוקר טוב כנסת, עם כל מה שצריך לדעת הבוקר.